שלום לכולם, כאן הרבי פה, רבי רוב. ופאקינג, זה הסרטון הראשון שלי אם אתם לא רואים. אולי זה פאקינג אני לא יודע, מישהו בעתיד, מישהו אחרי 12 שנה ראה את הערוץ הענק שלי ביוטיוב והחליט, בוא נראה את הסרטון הראשון של הרבי הזה. אבל אני בטח לא אהיה בפאקינג יוטיוב למשך 12 שנה. אני בטח אעשה לי דברים אחרים, אני לא יודע, אבל בינתיים אני בפאקינג יוטיוב. אולי אני אקבל איזה משהו. אני אקבל מאחורה בטח, אז כן. ברוכים הבאים לערוץ שלי. וגם על הגיימפליי מאחורה, הגיימפליי שאתם רואים עכשיו. סליחה שהגרפיקה איתי חרא. אני ממש מצטער. ה-CPU שלי לא הכי טוב אם אני אומר ככה. ואני הייתי צריך לעשות את זה על גרפיקה שהיא לא הכי טובה, אבל היא לא הכי חרא. ואני מצטער על זה. אז לחזור לעניינים, פאקינג בוא נדבר על משהו. כל הסרטון הזה זה פאקינג בוא נדבר על לא יודע, בוא נדבר על חברים, בוא נדבר על שוקולד, כל החרא הזה. ועכשיו אני אדבר על בית ספר ולימודים. כן, שנה חדשה. לימודים. איזה טוב. אז השנה זה פאקינג 2023. עדיין לא הגיעה שנה חדשה, לפחות לא לנוצרים. לנוצרים לא אין שנה חדשה, אבל עכשיו בתי ספר זה פאקינג שנה חדשה. אני יודע למה פשוט הם לא עושים את זה ב-2024, אבל עדיין זה לא יותר מדי חרא. אבל אם אתם פאקינג יודעים שהחופש הגדול היה לפני כמה ימים, לפני 10-3 ימים, ופאקינג היה לכם כיף, נחתם, לא יודע, הלכתם לאנשהו, אבל אם אתם בפאקינג כיתה ו', ח' וכן הלאה, אני לא יודע, בשאר הכיתות, אני לא הגעתי לכיתות האלה, אבל הפאקינג, הם מכריחים אותך, המורים מכריחים אותך לעשות עבודת קיץ. עבודת פאקינג קיץ. למה לעשות? למה? ועוד הם לא עושים את זה פאקינג כמו קצר. בוא נצא את זה שמותים. אולי כשבפאקינג בזין, בפאב עושים פאקינג קצר. אבל בפאקינג חטא הם הגזימו. הם פאקינג הגזימו. אני עכשיו בכיתה חטא. אני עליתי לחטא. לפני שנה שעברה הייתי זין. והפאקינג עבודה הייתה פאקינג ארוכה. ואני ממש, אני שנאתי אותה. היא הייתה ממש חר. היא פשוט, זה מעצבן מאוד. אני ממש לא אהבתי. פאקינג, זה כמו לשים פאקינג במקל רותח לתוך חור התחת שלי. ואני הטפתי לעשות את זה מאשר פאקינג לעשות עבודת קיץ המסריחה הזאת. כי אני פאקינג, כמו העבודה הזאת, היא לא כמו היא חורה, אבל לפחות קצת שאלות. לא! יש פאקינג הרבה שאלות בעבודה המסריחה הזאת. ואני לא מבין למה. למה להוסיף הרבה שאלות? למה? ועוד כמה שאלות הן לא כמו קלות. הן פאקינג קשות. הן ממש, זה לא כמו אתה לא, זה לא כאילו אני למדתי את החומר או משהו. מה שקוראים לזה להיות קשה זה שאני לא למדתי את החומר הזה. אני לא יודע את החומר הזה. אין לי פרקטיקה עם החומר הזה. וזה פאקינג חרא. למה? ואותי פאקינג אני לא יודע איזה ציון צריך לקבל, אבל אני מקווה שלפחות פלוס יותר מ-50. כי בטח רוב השאלות, חצי מהשאלות, אני פאקינג עניתי עליהם לא נכון. וזה לא כל כך אשמתי. יכולתי לשאול את המורה, כן, אבל התבייש, לא רציתי להגיד לה, למה להפריע לה בחופש? כמו
זה כמו כל אחד לא ישאל את המורה. לפחות בוואטסאפ. אבל פאקינג, אני לא מבין למה, וגם אם אני מדבר על לימודים, אני פאקינג השנה אני התחילה לי ברגל שמאל. שנה חרא. אני עכשיו מרגיש, אני אומר, כיתה ח' שנה חרא, זהו, להרוג את עצמי, אני אומר שפאקינג השנה, לפחות בשבילי, מרגיש כאילו, כמו לדעתי בלימודים זה כמו לעשות את אותו דבר, עוד פעם ועוד פעם, אבל זה הופך להיות קשה כל שנה. ואני לא מבין למה, אני אולי זה דיפרציה או משהו, אולי זה אני פשוט מרגיש שבית ספר זה חרא וזה פשוט הרגשה אחרי החופש הגדול, אבל שנה שעברה דווקא הרגשתי די טוב בכיתה סיין. לא יודע, אני ממש אהבתי כיתה סיין. אם אני אומר השנים הכי טובות של בית ספר זה הכיתה סיין. הכיתה הכי טובה זה סיין. זה יותר מדי קשה ולא יותר מדי קל. ואני אוהב את זה, אהבתי מאוד. הדבר היחיד שאפשר להגיד שזה היה חרא בסיין, היה פאקינג אלגברה, הביאו לך אלגברה, ופאקינג, אני לא מבין, למה הוסיפו אותיות למספרים? אני לא מבין. כמו איזה מי המטומטם הזה? אולי, אני יודע שזה איזה ערבי אחד. אני לא זוכר את השם שלו, אבל זה איזה ערבי אחד. ואני לא מבין למה עשית את זה, למה גרמת לי לעשות את זה? כמו פאקינג, הנה. אלגברה בכיתה זין זה בסדר. לא חרא, אבל לא טוב. אולי לכמה ילדים זה פאקינג לא הגיוני, וגם לי זה פאקינג לא היה. לפעמים זה לא היה הגיוני. אבל עדיין, זה לפחות זה היה פאקינג קל. זה דבר אחד שאני יכול להגיד. אבל אני פאקינג על פונקציות, אם אתם יודעים למה אני מתכוון. זה הדבר חרא. זה אני שונא פונקציות. אתם יכולים להגיד, לא, פונקציה זה בסדר. אבל לא, זה פאקינג חרא. כמו למה? כמו הנה, אין לי בעיה קרב זה לא יותר מדי מסובך. אבל במה פונקציה תעזור? פונקציה, מתי אני אשתמש בפאקינג פונקציה? אולי בפאקינג אם אני יש עסקים או משהו. אבל למה? אני כבר לפני כל אחר הזה של הפונקציות ידעתי מה זה פאקינג קרבים, איך הם עובדים. כשזה יותר למעלה זה פאקינג כשזה יותר למעלה זה עולה. כשהקרבים יורדים למטה זה פאקינג יורד. קשה להסביר את זה במילים פשוט. אבל אתה יודע כשאתה רואה את זה. ואני פשוט לא אוהב את זה, אני לא מבין למה עשו את זה? למה הביאו פאקינג דבר, כמו, איך קוראים לזה? שכחתי את השם. שורה, משהו כזה, סרגל מספרים, משהו כזה, ופאקינג קרמו להיות למעלה והופכו את זה ל-Y ו-X. אני אוהב. אז זה הכל להיום. סליחה על כל אם המיקרופון שלי הוא חרא ועל החרא שלי, אבל כן, להתראות גיימרים. תגידו את מילת הגיימרים לכל מי שאתם מכירים. להתראות.